כמו שיש חשיבות לסיום, יש חנוכת הבית ויש גם הנחת אבן פינה. שני חגיגות יש. יש החגיגה של הנחת אבן פינה, ויש חגיגה של חנוכת הבית. כשמסיימים בית, יש חנוכת הבית. היהדות מדברת יותר על ההשלמה מה שההתחלה, אבל גם ההתחלה חשובה. הנחת אבן פינה היא חשובה גם כן. אנחנו יודעים שגם זה גם חג. כשמניחים אבן פינה לדבר גדול, זה גם חג. יש לנו למעשה בסיום השעה שני חגיגות, צריך לשים לב שזה שני חגיגות. זה חנוכת הבית מצד אחד, מצד שני זה הנחת אבן פינה למחזור חדש. כדאי שלשים לב לנקודה הזאת. ועל זה אני רוצה קצת להסביר. מיד, יש גם חגיגה של התחלה חדשה. חזרנו אומרים כל ההתחלות קשות. למה? התחלה היא למעשה מובילה ומראה את הכיוון. אז אדם צריך קצת להתאמץ ולהחליט, אני הולך עם ההתחלה הזאת. לכן חז"ל, למשל, רש"י מביא את השאלה בתחילת הפירוש שלו לתורה, מביא את השאלה של רבי יצחק, למה התורה התחילה בראשית ולא התחילה בחודש הזה לכם ראש חודשים? מה זה חשוב? רואים מכאן שההתחלה, הפתיחה, זה מוביל על הכיוון, מורה על הכיוון, ולכן כיוון שהתורה היא תורה, שבא ללמד אותי הלכה למעשה, היה צריך להתחיל במצווה הראשונה שנצטוו בישראל, בתור חיוב, לקיים את המצוות, שזה דבר המרכזי של לימוד התורה. כל אומר, אין לי תורה, לא מרוצה לקיים אותה, אפילו תורה אין לו. זה לא נקרא שלמד תורה אם הוא לא רוצה לקיים את מה שכתוב בתורה. זה לא נקרא שלמד תורה. התחלה היא חשובה. ולכן, יש עניין גדול. להתחיל, כשמתחילים בעזרת השם ביום ראשון הבא, זה יום ראשון גם כן, מעניין שנופל ביום ראשון. דיברנו על זה, על התאריך של חטא ב', עד היום לא נחזור על זה, כבר דיברנו על התאריך שזה נופל, התחלה, בדיוק התחלה, כמו שבאותו זמן שיש צום, בגלל התרגום התורה ליוונית, שלא יכולה לתרגם כהלכתה, רק התורה שבעל פה מסבירה לנו את החומש. וזה הסברנו את רש"י, שלמה רש"י זה הספר הראשון שנתפס עלי אדמות בלשון הקודש. זה היה הספר הראשון של הלוטפוס. אז זה אנחנו לא נסביר עכשיו, רק נסביר את העניין הזה של התחלה. התחלה, אנחנו רואים בראשית, ברא אלוקים, אמרו חז"ל, בשביל מצוות שהן בראשית. מה זה כל כך חשוב? יסוד של ההתחלה זה מראה על הכיוון בהמשך, ולכן, אם ההתחלה היא קיימת, ולכן יש שמחה גם בהתחלה. לדעת שההתחלה היא חשובה. יש לנו סיפור עצוב מאוד. היה פעם אחת שאדם רצה לחפש דברים יותר מדי נשגבים ולכן הוא נכשל. הוא נכנס לפרדס ויצא קיצץ בנטיות. זה היה אלישע בן אבויה. אלישע בן אבויה קיצץ בנטיות. כשרבו, התלמידו, רב מאיר היה תלמידו, הוא היה רוצה לשכנע אותו לחזור בתשובה. פעם אחת זה היה בשבת, הוא בא עם סוס דווקא בשבת, הרב מאיר רץ אחריו, למרות שהיה עם סוס ובשבת שסור, הלך. אז כנראה שם הוא אמר לו, חזור בך. אמר לו, אלישע בן אבויה, איך אתה למד את הפסוק? טוב הכי דבר מראשיתו. אומר פשוט, טוב הכי דבר מראשיתו, הסוף יכול לתקן את ההתחלה. נתן לו שתי דוגמאות, אדם ש... פשט את הרגל להרבה שנים, פתח עסק ולא הצליח. בסוף השם עזר לו, התפלל בכוונה גדולה, והשם עזר לו. האם כל אותם השנים הרעות הם חלק מהחיים שלו? לא. כאילו נמחקו. אותו דבר אומר, החינוך של הבן שלו. היה לו ילד שהיה סבל מאוד ממנו. בבית ספר אחד זרקו אותו, שני זרקו אותו. בסוף, וקצת התבגר, הלך לישיבה של בעלי תשובה, ונהיה אפילו מגיד שיעור. אז הוא, זה מחק את העבר. ככה הקדוש ברוך הוא אומר, אין, תעשה תשובה, מחק את העבר. אמר לו, רב עקיבא, רבך לא ככה ידרש. טוב הכי דבר, מראשיתו, הראשית חייבת להיות טובה. ואומר, מי צודק? בי היה, הביא דוגמה מעצמו. אומר, מה הקלקול שלו היה? בברית מילה שלו, היה שם סעודה גדולה, אבא שלו היה אדם חשוב, והיו שם גם תנאים. רב אלעזר ורב יהושע היו שם, ותוך כדי הסעודה נמשכה, שרו, רקדו שם לכבוד הברית. הם אמרו, התפקיד שלנו יותר זה חשוב ללמוד. למדו תורה וירדה, יש מהשמיים מסובבה אותם. למדו בצורה מסוימת, התחילו בחומש, התחילו לעבוד תנ"ך,
ככה, למדו כמו איזה משהו מעין מה שעושים בליל שבועות, אצל אשכנזים, ידעה יש מסבא מסובבה אותם. אבא שלו ניבא לו, מה מצב לסוף את הבית שלי, אמרו לו, זה לא יש שרף וזה יש מהירה, למה? בגלל תורה, כמו בהר סיני ירדה, ויש ניתנה ככה תורה, מעין מתן תורה. מה ככה? גדול קודה של תורה? אני אקדיש את הבן שלי לתורה. כיוון שהיסוד היה לא נכון, הוא רק עצה את הכבוד שבתורה ולא חשב גם על התוכן האמיתי של התורה, כנראה זה יראה אותה. אף פעם שכתוב לעולם יעסוק אדם בתורה מצוות שלא לשמע, שמתוך שלא לשמע בא לשמע, אז יש כאן שני נקודות. כשלומדים שלא לשמע, עם מטרה לעבוד בסופו של דבר לשמע, ככה פשט שתלמד, כנראה פה זה לא היה, או שיש הבדל ביסוד, וזה מעניין מה שהגרא אומר, הגרא אומר ככה, דבר מעניין מאוד לגבי בית הכנסת. אומר, בית הכנסת, שיבנה הכל לשם קדושת בית הכנסת, החציבת, אפילו חציבת האבנים מההר יהיה לשם קדושת בית הכנסת, בית הכנסת זה תשרה אווירה אחרת לגמרי, מי שיתפלל שם יתפלל ללא מחשבות רעות. למה היסוד, רואים מכאן כמה חשוב היסוד, זאת אומרת, אנחנו, והנה, כדאי שנשים לב, מה מתחיל את הש"ס? מסכת ברכות. מסכת ברכות למעשה, אף על פי ששם רק שאמר דלת דפים, מבחינת המילים הכי גדולה, רק פשוט מאוד יותר קלה, אז יש פחות תוספות מפרשים על הדף. ממילא זה יתקבץ מבחינת הדפים. אז יש כאן נקודה מעניינת. הקדוש ברוך הוא כאילו רוצה לומר לאדם, תתחיל, זה לא כך קשה. תתחיל, תלמד את מסכת הגדולה, תראה זה נעים מאוד. מסכת ברכות זה יחסית הכי נוכל ללמוד. יש שם המון הלכה למעשה, יש הרבה אגדתא. ולכן העומק של הדברים הוא פחות מחייב להתעמק לכל פרט ופרט כמו במקום אחר. אף על פי שבאמת זה לא כל כך פשוט, כיוון שרב חיים כתב את הספר שלו, ושם בהקדמה היה כתוב מרבית סוגיות העמוקות שבש"ס, מישהו כתב בהקדמה. חזון איש אמר, אני לא מצאתי שם בהלכות ברכות כלום. החזון איש רצה לציין שגם שם צריך להתעמק, זה נכון. אין מקום בלי להתעמק. אבל המפגש הראשוני עם הדבר, הוא מוכר לך, אתה עוסק בברכות, אתה מברך ביום יום, אתה מתפלל יום יום, אז זה קל לך יותר. בלי להתעמק אתה גם כן רוכש קשר לדבר. מסכת ברכות היא ארוכה ביותר וגם קלה ביותר ללמוד. כאילו רוצים להכניס אותך לעניין, שתלמד, גמרת מסכת, זה כבר נותן חשק, תתחיל את המסכת השנייה. עיר ובין זה רק המסכת השלישית הקשה, גם שבת היא לא קלה, אבל עיר ובין זה כבר הרבה יותר קשה, אז זה רק השלישית. אז כבר נכנסת למסלול, אז אתה כבר יכול גם להתגבר על הקושי שאתה מגיע למסכת עיר ובין שהיא כבר יותר קשה. כיוון שההתחלה הייתה מוצלחת ולמדת אותה ונהנית מהלימוד, אז זה דוחף אותך. זאת אומרת, ההתחלה היא חשובה. אנחנו רואים את זה גם כן בעוד סיפור לגבי יריחו. כדאי שנשלים עם הסיפור של יריחו. הגמרא מספרת שביריחו היו נשמעים דברים של ירושלים. אומר, מה פתאום? האם זה אקוסטיקה? לא. לא אקוסטיקה, אפשר היה להגיד, שאלה למה ביריחו נשמע עם הקולות של בית המקדש. מסביר הרייבץ במקום, בפירוש הרייבץ במסכת תמיד, אומר כך, אמרו רבותיי זה היה נס, אז למה זכתה יריחו לנס? למה לא מקומות אחרים? אם זה נס, שזאת אקוסטיקה, לעבור מירושלים עד יריחו קולות, בלי ספק שזה לא פשוט. איך זה נשמע? אומר הרייבץ, זה היה נס. אז הוא שואל, אז למה זכתה יריחו נס? הוא אומר, מפני שהייתה המקום הראשון שנכבשה, תחילת קדושת ארץ ישראל היה שם. בהתחלה זה כמו תרומה, קדוש. לכן זה הנושא של ההתחלה, יש לו חשיבות מיוחדת, יסוד. יסוד של ההמשך. אם האדם מחליט בהתחלה, אני אשתדל בלי נדר להיות קבוע בדף היומי, ואז הקדוש ברוך הוא נותן למתנה את מסכת ברכות שהיא קלה יחסית, ואז הוא כבר גמר מסכת אחת, אז הוא רואה שיותר קל לו. למה?
אדם מסתכל מרחוק על הש"ס, חז"ל אומרים ככה, שהטיפש מה אומר? כלים זה 30 פרקים, נזיקים 30 פרקים, איך אני יכול להתמיד בזה? אז מה אומר החכם? החכם אומר היום שני הלכות, מחר, זה הכוון, אדם רואה ש"ס. אני זוכר מה שהיה בסיום הש"ס של בחור בפונוביץ'. בחור זכה בפונוביץ' לגמור את הש"ס, ללמוד את הש"ס. שאל אותו אחד החברים, מה אתה זוכר מהש"ס? אמר, אני לא יודע מה אני זוכר, אבל דבר אחד אני יודע, הש"ס שייך לי, זה היה חשוב לי ללמוד. אני פעם חשבתי ש"ס זה דבר שרק גדולי ישראל יכולים ללמוד אותו, לדעת, אבל אני עכשיו שגמרתי אותו, אני יודע שאם אני אחזור ואלמד, זה ירכוש אותו, זה שלי. זו הנקודה החשובה כאן, לנושא הזה של... היסוד הזה של הלימוד. בהתחלה לחשוב על זה שאני מסוגל, אני יכול. זה מה שאומר, וזה נותן את הכוח להמשיך, אם אדם בהתחלה... לכן אמרנו שאלישע בן אבי טען שהכישלון שלו היה, שההתחלה שלו לא הייתה נכונה. אז כדאי שאנחנו ניקח את תשומת לב שאפשר ללמוד את הש"ס ורוצים ללמוד את הש"ס, והשם יעזור באמת, שכולנו נזכה להתחיל את הש"ס וגם לסיים אותה בלמידה. לא רק להתחיל, אלא גם להמשיך ולסיים. הדחף הראשוני צריך, אנחנו יודעים, הטילים למשל, כדי להציל אותם מכדור הארץ צריך כוח עצום מאוד. אחר כך כבר, כשזה כבר בחלל, לטוס הלאה, כבר הרבה פחות דלק צריך ופחות כוח. התחלה, לכן צריך את ההתלהבות, את השמחה של סיום הש"ס, להעתיק אותה גם לשמחה של התחלת הש"ס. כמו שאמרנו, יש חנוכת הבית, אבל יש גם כן אבן פינה. בסרט ברכות, היא אבן הפינה, ולא רק זה, כדאי שלשים לו שני עניינים אני רוצה לשים בעשרת דוחות. איך היא פותחת? היא פותחת במילים מאי מתי קוראים את שמה. החסידים אומרים מאי מתי מלשון פחד, אימה, מיראת שמיים, מאי מתי קוראים את שמה. המצווה הראשונה שהילד מקיים במצווה, אז זה קריאת שמה. אמנם החתם סופר מוסיף משהו שצריך גם לשים לב לזה. החתם סופר אומר שהמצווה הראשונה זה שמחה. שמחה במצוות. מגיע ללילה הראשון שאדם נהיה בן 13. מה הדבר הראשון שעושים לו? שמחה. אתה נכנס לעולם המצוות, אז החתם סופר הדגיש את השמחה. בספסמס אומר אחרת. הוא אומר קריאת שמע, מה זה קריאת שמע? קבלת על מלכות שמיים. הדבר הראשון שאתה, במסכת הראשונה, ברכות, מתחילה דווקא עם קריאת שמע, מקבלת על מלכות שמיים. ולכן הם אומרים, מאי מתי, מלשון, זה כבר לשון מליצית, מאי מתי, לא רק מהזמן של קובעים, אלא מאי מתי קבלת מלשון אימה ויראת שמיים, מפחד של קבלת על מלכות שמיים, יראת שמיים צריך להיות. זה פירוש אחד. פירוש שני שלי זה לא ככה. לא שזה לא ככה, אני רוצה לומר להדגשה משהו אחר. מאי מתי זו שאלה? לא כתוב זמן קריאת שמע כך וכך. למה? זה פותח במילים שאלה. קודם, מאי מתי קוראים את שמע? ומה התשובה? אין תשובה מיידית. אלא מה התשובה? מזמן שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. זה לא תשובה. התשובה צריכה להיות מיד. לא. עונים לך תשובה מורכבת, למה? הש"ס היהודי שואל שאלות. אני לימדתי גויים ולימדתי יהודים. כשלימדתי גויים הם יושבים בשקט, רק שומעים. אין דבר כזה כמעט לשאול באמצע. בישיבה, כשאומרים שיעור, אין רגע שהראש ישיבה במלאכה, שואלים אותו כל הזמן. ממתי, למה? אתה צריך להיות שותף בזה, לא רק להיות פסיבי, אלא להיות שותף בלימוד. אז בספר תלמוד לכל, יש ספר של תלמוד לכל, שם הוא אומר דבר מעניין מאוד, הוא אומר כשאתה לומד גמרא, למעשה אתה מוסיף בגמרא, כמו שיש תוספות. התוספות משלימים את הגמרא, יש המון שאלות בגמרא שלא פתורות, סתירות. התוספות ממשיכים, משלימים, הם שואלים מכל מיני מקומות סתירות ומיישבים אותם.
אז הוא אומר, זה נקרא תוספת. כאילו, מה הוא אומר תוספת? זה לא סתם תוספת. זאת אומרת, אתה כאילו ממשיך את השס. השס כאילו לא נגמר, כי תמיד כשאתה לומד, נוצרים שאלות וקושיות ואתה צריך לתרס אותם. זאת אומרת, כל מי שלומד גמרא כאילו ממשיך את הגמרא. זהו, אני חושב שהוא לקח את הרעיון הזה בגלל הפירוש שקוראים לפירוש של התוספות, תוספת, תוספות. מה זה תוספות? כאילו אני מוסיף על הגמרא. אז הוא אמר, כל לימוד זה למעשה אתה מוסיף, יש לך פירוש. לכן אני אומר, מהם אתה מתחיל עם שאלות. לא רק זה, עוד נושא, יש שחה. אני אסביר למה צריך להסביר. מהם אתה, בזמן שזה, לומר לנו, החיים הם לא פשוטים, החיים מלא שאלות. אי אפשר לכתוב הכל. בחיים אתה ניצב בפני עובדות חדשות, אז אתה צריך להתרגל ללמוד ממה שכידוע. אז כאילו בא ללמד אותך, לכן מתחילים ממתי. זה מה שהם אומרים, זה נכון, צריך מירת שמיים, ממתי קבלת לנו בשמיים. אבל אני חושב שגם מראים לנו כאן את הדרך, איך לומדים. תדע לך, החיים הם מורכבים, הם לא חלקים. אתה לא יכול ללמוד רק את הדברים הפשוטים, אלא מלמדים אותך ללמוד, החיים מורכבים, אתה צריך ללמוד איך לפתור את הבעיה שלך על פי מה שקיים כבר. כי התורה, חז"ל אומרים על התורה, הפוך בה והפוך בה דכולה בה. אף על פי שיש אינם שאלות, כל פעם מתחדשים עניינים, איך אתה פותר אותם. אתה מתעמק ולומד בדברים הקיימים, ואז אתה לומד איך לפתור אותם. לכן מסכת ברכות מתחילה מתי עם שאלה. הוא אמר לך, אתה צריך לשאול שאלות ולא להתבייש, לא בשן למד. מי שמתבייש לשאול שאלות, הוא לא יכול ללמוד. אז מיד מתחילים שאלה, וגם מלמד אותנו את הנושא הזה, שתדע לך, החיים הם מורכבים, וצריך לדעת איך לפתור את הבעיות. אתה לא מקבל מלמך. אלא יותר מזה, שאל אותי פעם אחד מהתלמידים בישיבה, היה פעם בחור בישיבה, שאל אותי, אמא באה מחוץ לארץ, כמה הוא חייב ללכת איתה? אמרתי לו, אתה תצטרך לשקול בעצמך דברים. הוא הופתע. אמרתי, מה זה לשקול? הוא חשב שאני אתן לו בהדרכה מתי להרים את הרגל ומתי להוריד את הרגל. אמרתי לו, אין דבר כזה. לפי שכלו יעולה לאיש יש. אי אפשר לתת לאדם את כל הכללים מוצקים. אדם צריך גם להשתמש בשכל להבין, אפשר לתת לו עקרונות. אני הסברתי את זה בלשון כזאת. הקדוש ברוך הוא סלל את הכביש, אבל אתה נהג. אתה יכול לנסוע בצורה נכונה בזהירה, או חלילה אתה יכול לנסוע גם הפוך, בכיוון הפוך גם אפשר לנסוע. התורה היא הכביש, אבל אתה נהג. אתה צריך גם לדעת איך הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה באותו רגע. כי לפעמים אתה צריך ללמוד, ואתה עייף. אתה פוסק, אם אתה צריך לישון עכשיו, הולך להתגבר על העייפות. זאת אומרת, כדאי שנשים לב לנקודה הזאת. הקדוש ברוך הוא כאילו נתן לנו את הכביש, ואנחנו צריכים להיות הנהגים. לכן המשנה מתחילה בשאלה. זה לא אומרת לנו בצורה כמו הסדר היקי, הגרמני, האירופאי, לסדר כל דבר מסודר, אלא לאט רבה, בצורה מורכבת, כדי לדעת שהחיים הם מורכבים ואתה תצטרך לפתור את הבעיות על פי מה שקיבלת, על פי התורה הקיימת, אתה צריך לפתור את הבעיות החדשות שלך.